איבופן, יש לעיין בעלון לצרכן לפני השימוש. הטמפרטורות החזיות ליום בצהריים, בחיפה ובתל אביב 16 מעלות, בירושלים 11 ובבאר שבע עד 16 מעלות. ברקים ורעמים בגרון. סטרפן, מקל את כאבי הגרון עד 4 שעות. מכיל פלור ביפרופן, יש לעיין בעלון לצרכן לפני השימוש. את החדשות מביאה לשידור אלה ירושלמי ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן ושתיים, יום ראשון בשבוע, שתיים ועוד ארבע דקות כאן ברדיו חיפה. אמש בסמי אופר, מכבי חיפה, הזיעה, קשתה מאוד מול עשרה שחקנים של חדרה, ובסופו של דבר הצליח לנצח את המשחק משעה שרוקה ביצעה. אמנם זה קרה ביכולת לא טובה, ובסופו של דבר צימקה את הפער לשלוש נקודות עד הערב. בואו נראה מה תעשה מכבי תל אביב. פועל חיפה סיימה בתיקו אפס מול מכבי נתניה, והתקרבה עוד צעד קטן לפלייאוף העליון. אלן בן פורת, מה העניינים? אלן יניב, צהריים טובים. חברה, שבת שלך? בסדר גמור, מנוחה, כן? מנוחה, מנוחה. כי כל השבוע אתה עובד, עובד, עובד. אז אתה ציר בשבת, מנוחה, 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 כי כל השבוע אתה עובד, עובד, עובד. תראה מה קורה, מה תסגל אחורה. תראה את כולם נקראים לצרוק, ממש. מנוחה. האמת, לזה לא ציפיתי. יאללה, אתה קולט איך הוא יציג את זה? מנוחה, מנוחה, מנוחה. הוא כל השבוע ממש מזיע. תגיד, מתי זאת הפעם האחרונה בחייך? האמת, לא מזמן. ונכון, שאנחנו עולים פה במדרגות, אני גם קצת... תשמע, תגובה יפה, תגובה יפה. מה תגובה יפה? לא ציפיתי לזה. אז אתה אומר, תגיד לי, מה... משוגע לגמרי. תגיד לי. מנוחה. איך היה אתמול בסמי אופר? סמי אופר? לא, על המשחק אני מדבר. אז אני מדבר על המשחק, אני אגיד צחוק. שמע, אתמול בסמי אופר היה ערב לא פשוט. אני יכול להגיד לך ש... ישבתי על פלטקביץ', ניסינו באורך כל דקות המשחק למצוא דברים טובים, בקושי מצאנו. מכבי חיפה באחד המשחקים החלשים והלא טובים שלה, בסופו של דבר סימנה וי ולקחה את שלושת הנקודות, אבל לא היה כדורגל. לא היה כדורגל טוב בכלל. אני חושב שלמזלו של מרקו לחדר ארוחה כשחקן, אז היו לו חיים בהרבה יותר פשוטים, יותר קלים. מכבי חיפה במשחק לא טוב, הכניסה של ירדן שואה שינתה את המשחק, עשה את ההבדל לילד הזה, הוא חתיכת שחקן, אני מחזיק ממנו מאוד. יש לו סוג של קסם ברגליים, עשה בישול גדול. ורוקביצה, תשמע, הוא תמיד שם, אני חושב שמגיע לו שפו לבחור הזה, גם במשחק שהוא בקושי נוגע בכדור, הוא עושה גול גדול, והוא עשה גול גדול, בן, זה לא גול שדחיקה ממטר, סיבוב, הפצצה, מכבי חיפה עשתה את שם מבחינת הוצאה, מבחינת היכולת, רחוקה מלהרשי. אני מקווה שישוע גם יקבל קרדיט במשחק הבא. אם לא, אז מתי? נכון, נכון. אתמול הוא באמת הכניס שינוי, אתה יודע, אני ממעט לדבר על כדורגל, אבל גם בתור רועד שאתה יושב בבית ורואה את הכניסה שלו למשחק, אין מה לעשות, אתה שם לב שמשהו טוב קורה. חתיכת שחקן, שהוא בא מתחת לחלוץ, אני כל הזמן אומר, גם הבישול לרוקביצה, נכון? שברגע שהוא יסייק מתחת לרוקביצה, למכבי חיפה יהיה מגוון יותר גדול בחלק ההתקפי. רוקביצה יקבל ממנו כדורים בלי הפסקה, הוא יניע את המגנים שמצאו קדימה, הוא יניע את הקשרים. אני חושב ששואה יכול וצריך להיות פה אקס פקטור מבחינה מקצועית. אי אפשר להתעלם ממה שיש לילד הזה ברגליים. צריך לקחת את הדברים הטובים שלו ולמנף אותם קדימה, ולא כל הזמן לחפש את הדברים הפחות טובים. תשמע, בכל בן אדם יש דברים פחות נכון. טובים, ובכל אחד אפשר למצוא. אני חושב שצריכים להבין, מי שימצא סביבו, להוציא ממנו את הדברים הטובים, וכולם ירוויחו. הוא חתיכת שחקן. בסדר גמור. עוד משהו שתפס ככה אתמול את הכותרות, הפוסט שמוחמד עוואד העלה בסוף המשחק באינסטגרם, כן. הוא כתב שם עובד מחכה סובל ושותק, ועוד איזה משפט בערבית שהתרגום שלו זה אלוהים רואה הכל, כן, במילים מוחמד, כאלו אחרות. עוואד היה ערב הפוך אתמול. כל הסיפור הזה עם זה שהוא לא נתן את הפס, האגואיסטיות הזאת שאף אחד לא אהב, וגם אני לא אהבתי, נכון שהוא היה צריך למסור, אבל לא תולים בכיכר העיר אף אחד, כי הוא לא מסר. זה קורה בכדורגל, גם אהבתי את העצבים של מרקו, סוף סוף
מקום מתעצבן, אני אהבתי את זה. אני את כל הפוסטים והדברים האלה, אני פחות מתחבר. בדיוק. אני לא אוהב את זה. אני ניסיתי להבין מה זה נותן לו, זה לא נותן לו כל כך הרבה. אולי הוא לא רוצה להישאר, אולי הוא לא רוצה לחתום, אולי הוא רוצה, אני לא יודע מה הוא מחפש פה. אני, כשאני שיחקתי, מה שרציתי להגיד, עמדתי מול המצלמות ואמרתי, אני לא אוהב רמזים, לא אוהב את כל הקודים האלה. בוא נדבר על המקצועי. ברור שאתמול מה שהוא עשה, אף אחד לא אוהב, אבל זה קורה, זה כדורגל, זה חלק מהדבר הזה שלפעמים חלוץ שמשחק פחות דקות רוצה להיכנס ולהפקיע שער ולהיות חלק מהעניינים. לא יודע אם הוא עשה את זה בכוונה, אני לא תולה אותו בגלל דבר כזה. בסדר גמור, הפועל חיפה תיקו טוב לה, גם התוצאות של אתמול בינתיים שיחקו לטובתה, בני יהודה הפסידה לבאר שבע שנלחמת. חיים סילבס עושה את שלו ובגדול, נכון? בסופו של דבר לא ביכולת כדורגל, לא בכדורגל כל כך גדול, לאורך כל העונה הפועל חיפה לא מציגה פה הצגת כדורגל, אבל בסופו של דבר במבחן התוצאה חיים סילבס עושה את זה על הצד הטוב ביותר, ואם הוא עושה פלייאוף עליון, וואלה, כל הכבוד, ישיג את מה שהוא צריך. בסדר גמור, אז רק נגיד שהערב יהיה את סקציה נס ציונה מול הפועל רעננה, ומכבי תל אביב מול עירוני קריית שמונה. אנחנו כמובן נאחל קריית שמונה הרבה מאוד הצלחה, ושהפער לא יצמח חזרה לשש. אנחנו ניפגש בהמשך. צהריים טובים לדורון בנדור. אלן דורון, מה עניינים? אלן יניב, אלן אלן, חברים. אלון מזרחי, אלן אלן, מה שלומך? אלן, צהריים טובים, יניב, דורון. אלן, שמע, אני דיברתי עם דורון אתמול איזה 8 שעות, אז אני רוצה להתחיל איתך, אלון. מכבי חיפה הגיע אתמול לסמי עופר, אחרי האכזבה הענקית בטדי. וואלה, התקשתה אתמול גם מול 10 שחקנים של חדרה, לא הצליחו לפתח משחק כדורגל. בסופו של דבר, עשו את שלהם, אבל וואלה, אלון, אתה יודע, היכולת רחוקה מלהרשים. מסכים איתך, קודם כל צריך לתת קרדיט להפועל חדרה, שנמצאת, אם אני לא טועה, במקום החמישי, ובאמת מגלה... משחקת כדורגל, משחקת. משחקת כדורגל עם התקציב שיש לשרון מימר, עם השחקנים שיש לו, הוא מצליח להוציא יש מעין, וזה יאמר לזכותם, כל הכבוד להם. לגבי מכבי חיפה, אני אגיד לך, השחקנים בחלק הקדמי, אז אני לא מדבר על רוקביסה, רוקביסה נותן את התפוקה שלו מעל ומעבר, אבל אני מדבר על, למשל על ווילסון. כן. ווילסון זה שחקן שהביא אותו בתחילת העונה כדי שיפקיע 7, 8, 10 שערים בעונה. שחקן כנף צריך לתת 7, 8, עד 10 גולים ולבשל איזה 5, 6. נכון. אז אם היום אני לוקח את ווילסון ואני רואה לידו שער אחד, ואני רואה אולי 2, 3 בישולים, זה לא מספיק בשביל שחקן זר שהגיע למכבי חיפה. כן. ולכן... יש פה בעיה בקטע שלו. מבחינת שרי, גם כן, אותו דבר. שרי כבר... שרי, הוא קבע שזה 7 שערים, אבל זה חודשיים שהוא לא פוגע. לא, 6 שערים. 6 שערים, אוקיי. כן, ועוד כמה בישולים, אבל בחודשיים האחרונים הוא לא בא לידי ביטוי בחלק ההתקפי. דולף חזיזה חזר אחרי פציעה, נכנס אתמול להרכב, ניסה לעשות כמה דברים, החמיץ גם 2, 3 שערים. כן. גם עדיין לא מספק את הפוסט. זאת אומרת, אם אני לוקח את כל הדברים האלה, אז אני מגיע איתך לנקודה שרציתי להגיע. כשנכנס ירדן שואה, היית שחקן, בנגיעה אחת, משאיר את ספוקה ויצא, ב-16, מסתובב ובועט, אתה רואה שירדן שואה זה שחקן של מספרים, שחקן שיודע למשל גולים, להפקיע גולים, אם נותנים לו דקות משחק. ולגבי מוחמד עוואד, עד המקרה הזה שהוא לקח את הכדור ולא מסר שם על שני שחקנים, כן. ודעתי היה חייב למסור, עד רבה, אם הוא היה מוסר ימים, הוא היה יוצא הכי גדול, ברור. הוא היה חוזר לו כל הביטחון בעולם, נכון. אז הוא בחר, אתה יודע, בכוח, וכשאתה הולך בכוח ולא במוח, אז זה הדברים שקורים. לכן אני חושב שמכבי חיפה אתמול התקשתה, בגלל שהשחקנים הקדמיים, מעבר לשחקנים הקדמיים, גם כשאתה מסתכל על הקו האחורי של מכבי חיפה אתמול, אלון, שאתה רואה למשל את סזבורי שהוא בלם זר, וואלה, תשמע, מתחת לכל ביקורת, חדרה, אתה יודע, עם שחקן וחצי כמעט עשרה גולים, זה לא בלם שלדעתי מכבי חיפה יכולה לרוץ איתו, אני לא הייתי רץ איתו, אני אומר את האמת. מסכים איתך, אנחנו ראינו גם את סזבורי במשחק כנגד מכבי תל אביב, למעשה היריבה העיקרית לאליפות, וראית שגם שם הוא מתקשה, גם נגד בית"ר ירושלים. תראה, מכבי חיפה, הגנה שלה, אנחנו יודעים שהיא לא מהטובות ביותר, אבל מכבי חיפה הגדולה שלה הייתה תמיד שהיא יודעת לתת שערים, ובחלק ההתקפי, אם תיקח את כל המובילי השערים, אז יש לך רק את רוקביצה שיש לו 16 גולים, שהוא עושה עונה מדהימה, יש לך את ווילסון שנותן גול אחד, ירדן שואה כמעט ולא משחק, אז לא, אי אפשר לצפות ממנו. כן. דולב חזיזה, אי אפשר לבוא לה בקרות 5-6 שערים. זאת אומרת, אני מצפה יותר מהקו השני, נגיד נטע לביא שייתן יותר גולים, מוחמד עוואד מבחינה מנטלית, קשה לו להפקיע כי הוא לא מקבל דקות משחק. זאת אומרת, יש פה בעיה שהכל נופל על שחקן שניים, וגם אם ההגנה חלשה, עדיין מכבי חיפה צריכה לייצר יותר בחלק ההתקפי.
דורון, במועדון, אתה יודע, מכבי חיפה עשתה ניצחון חשוב מאוד, אחת הנקודות, אבל לא הסתירו את האכזבה שלהם מאתמול וגם מרקו. כן, לגמרי, אני חושב שאתה יודע, ראינו את זה גם בסיום המשחק בחדר הלבשה, עם אחרי ניצחונות אחרים, ראית את המוציאים פוסטים ותמונות בחדר הלבשה, הפעם השמחה הייתה די מורפקת, מכבי חיפה מבינה שבאמת היא חייבת להשתפר, היא הולכת עוד מעט לקראת המשחקים הקשים ביותר, אוטוטו פלייאוף, זה הולך להיות אופרה אחרת לגמרי. נכון. ולכן, כשאתה מסתכל, אז יש חצי כוס מלאה, קודם כל נתחיל עם הניצחון. באמת, הפסדת מול ביתר, באת וניצחת פעם רביעית השנה, אמרנו, מפסידים, אתה מנצח משחק הסתר, יופי של שינוי, גישה, אופי של קבוצה. איזה אופי? מה זאת אומרת? מה איך אתה נשען על אופי? אתה מפסיד משחק, מנצח משחק, מפסיד משחק, מנצח משחק. מה זאת אומרת? אז זהו, אני מחייב, היו ימים, אני אזכיר לך ימים, כן, אבל המילה אופי זה משחק שאתה צריך, זה מסט המשחק הזה, אני לא קורא למשחק הזה ניצחון של אופי, זה משחק שלא צמא להביא, אתה לא יכול לתת לי פה טייטלים של אופי וכאלה, דורון, אני חושב שזה רחוק מדי. רגע שנייה, אני הולך איתך על עובדות, לא טייטלים ולא שום דבר, אני הולך איתך על... להגיד אתמול ניצחון של אופי זה טייטל, מה זאת אומרת? רק שנייה. אם היית עולה עם קבוצת הנוער, עם כל הכבוד לחדרה, זה משחק שאתה צריך לנצח אותו, דורון. ממש לא, חדרה עם כל הכבוד. אבל אני מדבר איתך על הסדר גודל של מועדון ועל הצמרת שאתה נמצא בה, אתה חייב, זה מסט, מה זאת אומרת? בסדר, אבל לפעמים אתה בא אחרי הפסד מול בית"ר ירושלים בלחץ אדיר, ואתה רוצה מאוד מאוד לנצח. עוד פעם לחץ, אתה יודע מה דורון, אני חייב בגלל לעצור אותך, אלון, אני חייב לשאול אותך שאלה. מה אתה רוצה? תגידי, יש לך... אני יש לי שאלה אליך, רגע, שנייה, תסייד את דורון, אני מקבל את מה שאתה אומר, אלון, אני שואל אותך שאלה, תסייקת במכבי חיפה לא מעט שנים. כל הזמן מדברים איתי פה על לחץ, לחץ, לחץ. אני אומר לך שאני באימונים מעלי לחץ. צריך לדעת להתמודד עם זה, אלון, מה זאת אומרת? זה לא סיבה. בוא נה, אני עלי ציפיות, אני הייתי מנצח משחקים ינקלה, היה כועס עליי תמיד. תמיד היה לחץ, אז מה? אני מסכים איתך, יניב, במעט... צריך להתמודד עם זה, לא להישאר. אבל הכלים שהיו לך, זה לא הכלים שהיו. מה זה קשור, דורון? די עם תירוצים, אני לא יכול לקבל את זה. רגע, שנייה. רגע, תן לנו לסיים, דורון, שנייה, תן לנו לסיים. דורון, אני אסביר לך למה יניב מתכוון. כשאתה בא למכבי חיפה מראש, אתה יודע שיש עליך לחץ, אני מדבר כשחקן, כמאמן, זה לא חשוב, ותמיד הציפיות ממך הן גבוהות, ותמיד לרוץ לאליפות ולדיסקות את כל התארים. עכשיו, אם אתה תבוא, תגיד לי, דורון הגיע אתמול הפועל חדרה לכיף, רק מקום חמישי. דורון, תגיד לי, הפועל חדרה במקום... תגיד לי, איזה ליגה יש לנו? אתה מדבר איתי כאילו עכשיו ריאל מדריד, ולנסיה, ברצלונה, סיבילה... כן, אבל אתה גם הופך את מכבי חיפה לכזו גדולה, שאתה יודע אותו כמוני שההגנה שלה זה לא הגנה לאליפות, ואתה יודע שיש לה גם... שהיא גם מוגבלת בלא מהדברים. עכשיו אמרת את הדבר הכי נכון. מכבי חיפה, שהיא מביאה שחקן, היא צריכה לצפות ממנו, כשאם בא אתמול הפועל חדרה, הוא צריך לא לנסח 1-0, 4-0. כי אם אתה נותן שבוע לפני שבועיים 5-0 לפועל, אז בטח ובטח נגד הגנה צפופה כמו הפועל חדרה, אתה יכול גם לנצח, לא 5, אבל 2-3-0. עדיין יש פערים בין התקציבים, בין הפועל חדרה למכבי חיפה. ולא קונה אותי הנקודה הזו, שאתה עושה הנחות לשחקנים, לא. שחקן שלא עומד בלחץ ולא יודע להתמודד ברגעים כאלה להביא את התוצרת במאני טיים, שלא יהיה במכבי חיפה. חד משמעית, אני מסכים, ואמרתי את זה. לא, אני רוצה ברשותך לגעת בנקודה של אופי, ואני אסביר לך. אמרנו, 4 פעמים מכבי חיפה הפסידה, זה לא שהיא גררה עוד הפסד שני. היא הקבוצה היחידה שלא גררה 2 משחקים בלי לנצח. שזה שינוי אופי במכבי חיפה, זה לא היה בשנה שעברה ולא היה לפני שנתיים ולא היה ב8 שנים הרעות. ולכן אני אומר, כשאתה יודע אחרי... מנגד, אבל שהפסדנו לבית ירושלים, אתה, אם אני לא טועה עוד הרבה, אמרו אין אופי. באים למשחקי עונה ואין מספיק אופי לנצח אותם. אז אתה מנצח את חדרה, אתה אומר לי יש אופי? מפסידים לבית ירושלים, אתה אומרים אין אופי? אבל אתה מערבב פה, מכיוון שאני אגיד לך, אתה בא מול בית ירושלים, אתה עם כל הכבוד לא קבוצה לאליפות, בגלל זה אתה מקבל... בבית ירושלים כן קבוצה לאליפות? מי אמר שבית"ר ירושלים קבוצה? אז למה אתה מפסיד להם ונראה ככה? על מה אתה מדבר? אני אסביר לך, כי אתה לא מספיק טוב. מה? איך לא מספיק טוב? נתת 5 להפועל תל אביב, יצאת לטדי, אמרת לא מצליח. יניב, אני חושב שבמשחק של בית"ר ירושלים, מרקו טעה במערך שלו. בשני דברים. אחד, הוא עלה יותר הגנתי, הוא לקח את שרי, שם אותו בכנף, שם את וילצחוט בכנף ורוקביצה, ולמעשה קישור, שאין אף אחד שייתן פס לגול, כמו שאומרים, עם פלקוצ'נקו, עם נטה ועם יובל. זה לא צלח. מחצית ראשונה, מכבי חיפה נראתה קטסטרופה מול ביתר ירושלים. זה היה 1-0, היה צריך להיות 3-4-0, כי ביתר פשוט היו יותר טובים מהם. רוני שחק התקפי, ולכן גם הוא הצליח. ומחצית שנייה, מרקו הבין שטעה, הסיט חזרה את שרי למתחת לרוקביצה, הכניס את דולף חזיזה, הוציא את פלקוצ'נקו, ראית מכבי חיפה אחרת. אז אחרי זה הוא הכניס את ירדן שואה, ראית שמכבי חיפה בחצי שעה האחרונה שיחקה כדורגל. יש למרקו בלבול, ואני חייב לומר את זה, ואני מאוד מכבד אותו, ואני מעריך מאוד מאוד את מה שהוא עושה במכבי חיפה השנה. מאוד. ואני חושב שהוא גם הצלחה.
אבל מרקו בלבול חייב להבין, במשחקים גדולים צריך להמר, צריך ללכת על כל הקופה. בדיוק, זה מה שלא קורה. אי אפשר לשחק, אי אפשר לשחק נגד ביתר ירושלים עם שלושה קשרים, עם אופי הגנתי במרכאות, אם זה נטע לביא או אשכנזי פלקוצ'קו, לא. אתה צריך לעלות עם כל הכלים. אתה יודע מה, אני אוהב את מה שאתה אומר. לבוא לטדי ולנצח את ביתר בטדי. אני אוהב את מה שאתה אומר. ומכבי חיפה עדיין לא שם. פעמיים מול ביתר ירושלים, מחצית ראשונה. אז אני אומר, עכשיו אתמול, אני ראיתי אתמול למשל יניב את המחצית השנייה של מכבי חיפה, לא יצא לראות כל כך את המחצית. ראיתי ירדן שואה נכנס, מוחמד עווד נכנס, ליד בונה, אני ראיתי שחקנים, שחקים כדורגל. התקפה, מגיעים למצבים. למה לא להתחיל את המשחק ככה? מה הפחד הזה מהליגה? אגב, גם דיברנו על זה. היא גם ככה חלשה, מה אתה מפחד? ממי אתה מפחד? דיברנו על זה גם בפתיח לפני דורון וכל החבר'ה שישבו באפטר גיים, בפרי גיים, ואמרנו בפירוש שאני חושב שצריך לראות קבוצה קצת יותר התקפית, אבל לא, יש לי שאלה לך לפני שאני חוזר לדורון. השאלה הגדולה שלא לא מעט אנשים מתעסקים בה. מרקו אין ספק, הפך את הקרה על פיה, וכמו שאמרת, הצלחה והכל בסדר. השאלה, אם הוא יכול לעשות את הקפיצת מדרגה הזאת ולהוביל את המועדון לאן שהוא צריך, כי אתה יודע טוב מאוד. אם הוא ישנה את הגישה שלו במשחקים גדולים, אם הוא ישנה את הגישה שלו במשחקים גדולים, שאנחנו, מכבי חיפה, באים לנצח את ברצלונה, בקמפנו, באים לריאל מדריד, בא ברנבאו, משחקים בשביל נצח, אם הוא ישנה את הגישה הזאת, זה אומר שהוא יבוא לבלופי נגד מכבי תל אביב. אתה זוכר את המשחק שלו ב-1-0 בשער עצמי של צנסבורג? איך הוא שיחק? אתה זוכר, אני? הגנתי, הפסיד את המשחק. שרי לא פתח בכלל, שרי לא פתח, נכון. לא פתח, הוא שחק שם הגנתי ועל מתפרצות, ומכבי חיפה נראתה כמו שנראתה, מחצית שנייה הוא שינה, היא נראתה הרבה יותר טוב. מכבי חיפה צריכה לבוא לכל משחק, מול כל מועדון, ככה זה אני, ואתה גדלת נכון. במועדון. מסכים איתך. במטרה אחת לנצח, לא בשביל לשחק, בשביל לא להפסיד. מסכים איתך. דורון, מה קורה, מה קורה עם הוואד, תגיד? כל הזמן מדברים, כל היום מדברים איתי עליו, על הסיפור, הוואד, הוואד, מה הסיפור? תראה, באופן טבעי, אין ספק שאף אחד לא אוהב את הפוסט של הוואד, אבל אתה יודע מה, גם השחקן יש לו כל הזכות הלגיטימית לשחרר את מה שהוא באמת מעיק עליו, ומעיק עליו, גם חפשי. מה אתה חושב, שחפשי לא שוקל להמשיך בקיץ או לא? שחקנים באופן טבעי כשהם בספסל, והם מרגישים שהם לא מקבלים דקות משחק. בטח הוואד, שכולנו ידענו מה קורה איתו בזמנו עם ההולנדים, שנתנו לו במה והוא יחזיר על המגרש. אז אתה לא יודע, אגב, גם עם ירדן שואה, כשהוא לא שיחק, גם עם ירדן שואה היו לו מעט סיפורים. כן, אבל ירון, דורון, סליחה, יניב, אני חייב להעיר משהו לגבי הפוסטים האלה. אני לא מקובל עליי שכל דבר שקורה לא טוב, אפילו לטובה, מיד השחקנים מעלים פוסטים למחרת. אני לא אוהב את זה, זה לא נהוג, לא בכדורגל העולמי ולא בעל. לא נהוג. שחקן שלא משחק, לתת פוסט כזה בפייסבוק או באינסטגרם, לא משנה איפה, זה לא מתאים, יש לך בעיה. זה יוצא כותרת, אתה צודק. אני מסכים לגמרי, גם אמרתי את זה בפתיח, אני לא יכול לסבול את הדברים האלה. כן, יניב, אי אפשר לכפות, אבל אני... אני לא אוהב את זה, אני לא יכול לסבול, יש לך בעיה, כנס למרקו, דבר עם מרקו. אתה יודע מה? בתקופה שלנו, אני בני 20-30 שנה, לא היה פייסבוק אינסטגרם. אז תאר לך שכל דבר שהמאמן היה עושה, הייתי רץ למחרת לעיתון, דבר עם העיתון. לא הייתי עושה את זה, הייתי נכנס לצוות המקצועי, שופך על ליבי מה שיש לי, אומר לו א', ב', ג', ד', ושלום על ישראל, למה אני צריך לעלות פה? אני מסכים לגמרי. גם מועדון נכנס עליי אחרי זה. אני מסכים. כן, אבל היום מוצאים לטוב ולרע, אתה רואה פוסטים לכאן ולכאן, זאת אומרת... כן, אבל עדיין... אני לא את זה, אני גם לטובה אני לא... אבל מה אתה רוצה, אתה יכול להגיד את הכלימה תוציא? אתה יכול להגיד... לא, הוא רק אומר את דעתו, הוא לא אומר להם מה לעשות. אני לא אומר מה לעשות, דורון, אני אומר את דעתי, אני חושב שאת הקומפלימנטים הם צריכים לקבל מהמועדון ומהעיתונאים שמסקרים את המועדון. ולא לעלות פוסט אחרי שהוא הפקיע שלושה, או לעלות פוסט שהמאמן לא נכון. אני מסכים, אני מסכים, אלון, אני מסכים לך חד משמעית, אני לא מתחבר לדברים האלה גם בכלל, דורון, אבל במועדון, מה איך מתקדמים להתייחס לדבר הזה? תקשיב טוב, אין ספק שאף אחד לא אהב, צריכים לחכות ולראות, אני לא רואה שאף אחד פה יעשה נו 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 למוחמד עוואד, אין ספק שבו יעירו לו על זה, ויעירו לו כבר אתמול, אני הבנתי על הנושא של הפוסט, אבל אתה יודע, צריכים להבין שפה מוחמד עוואד זה באמת... מה זה סובל? מה זה סובל? הוא השתמש במילה סובל, מה זאת אומרת סובל? אתה יודע, אני מאוד אוהב, אני מאוד אוהב את הילד הזה, אני כל הזמן אומר כמה שאני מחזיק ממנו, אבל תסביר לי מה זה סובל, ממה הוא סובל? ממה הוא סובל? תחשוב אתה לבד, כשאתה רואה אותו... תענה לי, מה אתה מדבר איתי בקודים? מה הוא סובל? אני לא מדבר בשמו, אני אומר לך, אם אני מנסה לנתח ממה הוא סובל, אז הוא סובל מזה, שהוא לא משחק מספיק כמו שהוא מצפה. ואם הוא בטדי, כל המשחק תחת צמיחה טרמית, יחד עם חפשי, ורואים אותו, כל הפוקוס בטלוויזיה רואים אותו, ואם במשחק עכשיו, אתה רואה שהבן אדם בקושי משחק, אז תשמע, מה הוא מתכוון? אבל תראה, עוואד, דורון, עוואד משחק את התשע. תשמע, היום רוקביצה, זה החלוץ הכי טוב בכדורגל. מנהל, חד משמעית.
כן, אתה לא יכול להתווכח. עכשיו מה, תוציא את קוקביצה, תכניס את הוואד? לא, אז הוואד צריך להבין את הסיטואציה. לכן, אין מה לעשות, זה הכדורגל. זה הכדורגל. עכשיו, הוואד שנכנע, צריך לעשות את המקסימום, לנסות לתת פה גול, שם גול. זה לא קשה. סליחה, זה לא קל. אני זוכר בתקופה שלי שאני הייתי מפקיע שערים, ישבו על הספסל גצקו ואולטמן. שי אולטמן, שני תותחים. מה לעשות? עכשיו אני נותן גולים. מה, תוציא אותי? מישהו יכל להוציא אותך, תגיד. אתה גם לא היית מוסר. אתה גם לא היית מוסר, דרך אגב, אתה יודע? אתמול היה את הדיון, ברקוביץ' אומר, גם אלון מזרחי לא היה מוסר, אבל שכחו שהיית עושה 40 גולים בעונה. כן, לכן אי אפשר להתווכח עם מספרים. אין מה לעשות. רוקביצה היום בכושר צי. בוא, אתמול הוא עשה... אגב, מה אתה אומר על הבנת? רוקביצה? פנטסטי. אני קודם כל, דורון, אני מאוד מופתע מהיכולת של רוקביצה, כי אם תזכר, רוקביצה שהגיע לביתר, הוא שחקן כנף. נכון. ואם תזכר בשנים הראשונות שלו במכבי חיפה, הוא גם היה כנף, כנף שמאל, כנף... הוא היה משחק על מתפרצות, רק ביציאות, בהתקפות מעבר. בדיוק, רק ביציאות שמו אותו כחלוץ. אבל אתם מחפשים אותו כל הזמן ברחבה, מחפשים אותו... מדהים, מדהים, מדהים. תראה, אתמול הוא עשה גול של חלוץ תשע אמיתי. וואו, גול ענק. קיבל כדור בחצי תפנית אחד ובום, לפינה החוקה. זה גול של חלוץ. גול ענק. מבחינת הסגנון משחק שלו, באמת, אני נהנה מאוד לראות אותו לפעמים. אתה לא רואה אותו 60-70 דקות, אבל פתאום בהברקה אחת הוא גומר לך משחק. וזה אתמול, דוגמה הכי טובה, 16 גולים, והפנים שלו עוד קדימה. אגב, אלו שחקנים... אני מאמין שהוא יגיע ל-20 גולים לפחות. אין ספק, אלו שחקנים, אלון, שעושים את ההבדל במשחקים פחות טובים, הם תמיד נמצאים שם, ורוקה ביצעו כזה, הוא גם לא אהב את החילוף של מרקו דרך אגב, אני גם לא אהבתי, לא חושב שהיה צריך להוציא אותו, אבל אנחנו כבר קצרים בזמן, אני רוצה לעבור אתכם גם להפועל חיפה, דורון חיים סילבס, לא ביכולת הכי משכנעת, אבל בשורה התחתונה, מוביל את הפועל חיפה לפלייאוף העליון, כנראה, אם הוא ינצח בשבת. לגמרי, מי יזכור את זה, אתה יודע שהוא לא יכול לטובה, ואם יהיה בפלייאוף, הכניסו להפועל חיפה 3 מיליון שקלים, עושים את שלהם ובגדול. יותר אני חושב, אתה יודע, אם יהיו פה דרבים וכאלה, יהיו ויעשה עוד איזה 1.5 מיליון שקל בטח. יעשה, יעשה כסף גדול, ואין ספק שזה מפתיע גם לחיים סילבס. למעלה מ2.5 מיליון שקלים, אם יש לך דרבי, יש לך מכבי תל אביב, הפועל תל אביב לדעתי תהיה גם בפלייאוף העליון. איך הרבה משחקים עם המוטל. רק הדרבי מכניסו פה כמעט מיליון שקלים. מה הוא צריך, חיים? נצח את נס ציונה, דורון? כן, הוא צריך לנצח את נס ציונה, אין ספק, אתה יודע, התוצאות פה קשורות, אבל אין ספק, זה משחק העונה של הפועל חיפה מול נס ציונה, אין לי ספק. הם ינצחו את נס ציונה, כן, גם אם נס ציונה יפסיד היום לרעננה, אז בכלל... תראה, הפועל חיפה, עם התקציב שלה העונה בשורה התחתונה, אם היא תגיע לפלייאוף העליון, זה הצלחה. הצלחה גדולה? אין ספק. כן, הצלחה גדולה. אבל אתה יודע מה יופי, אתה יודע מה אהבתי אצל הפועל חיפה, להבדיל מבניית הקבוצה בתחילת שנה שמאוד לא אהבתי אותה, קבוצה מאוד לא מאוזנת, מבוגרת, ידעו לעשות בינואר את השינויים כדי לקפוץ קדימה בפלייאוף. במכבי חיפה, זה מה שציפיתי, להביא את השחקן השובר שוויון שיביא לך את האליפות. לא הביאו כלום. זה לא נעשה. ולכן מכבי לדעתי תהיה בבוא בבעיה לקראת ההמשך, כי עם כל הכבוד וכל השחקנים, כמה אתה יכול למשוך ולמשוך, ראית את יובל אשכנזי מתיחה בשריר האחורי, אנשים מתעייפים באופן טבעי. יניב, אני חייב, יניב, משפט אחד לסיום, לפרגן לעוד שחקן מאוד משמעותי, נכון, שוער, שאנחנו מבחינתנו היה סימן שאלה גדול, אבל עושה עבודה יוצאת מן הכלל, אני אומר לך, אני ראיתי אותו גם נגד ביתר דרך אגב, ג'וש כהן, אני אומר לך, זה בינגו, זה שוער מקצוען, אקלט, אינסטינקטים יוצאים מן הכלל. אני אומר לך, אני עוקב אחריו, משחק, גם בטדי, בהפסד, ב-2-0, הוא לקח 3-4 כדורים של גולים בטוחים. אני אומר לך, זה בינגו של מכבי חיפה, שוער העתיד של המועדון. חברים, אנחנו צריכים לסיים. אלון מזרחי, תודה רבה, דורון בנדור, שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך. תודה. שבוע מקסים. פרסמות, ואנחנו עוברים למאזינים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. לכל אחד עובר היום בקצב אחר. לאחד הוא עובר ככה. ולאחת הוא עובר ככה. אין יותר מועדוני. ולי הוא עובר ככה. אז עכשיו את עוקבת. לא משנה מה הקצב שלכם, אתם מוזמנים לרקוד איתי כל יום מחדש. המסיבה, 4 שעות במיקס עם די-ג'יי מעיין לב. כל יום ב-10 ברדיו חיפה. עכשיו בכל מוביל טריידין, אירוע מחירות. רכבים פרטיים מיד ראשונה ובאחריות מבית היבואן. מ-16 עד 23 בפברואר. חייגו, כוכבית 8649. יפה מתל אביב לא הסתפקה בחיקוי, וכשפנתה ללבנת פורן, השגנו לה 920 אלף שקלים. כוכבית 2468, לבנת פורן.
איפה קונים צמיגים לרכב? רק באוטו דיפו. מבצע צמיגים מטורף. 4 צמיגים לרכב, רק ב-649 שקלים. ברכב סומכים על אוטו דיפו. ברכב סומכים רק על אוטו דיפו. קרנבל פורים בפירת האדום, במחלקת התחפושות הגדולה במדינה. מגוון ענק של תחפושות ורעיונות לתחפושות שכמותם לא ראיתם. רק בפירת האדום. כל המותגים השווים, כל התחפושות וכל האבזרים לפורים. צומת קריית אתא. אין לכם 4x4? אין לכם SUV אמיתי? אבל יש לכם מבצע. עכשיו בסוברו, טריידין אמרה במחיר מחירון על מגוון כלי רכב. ויש לכם SUV אמיתי, 4x4. חייגו כוכבית 6263, סוברו, כפוף לתקנון. הפניקס סמארט טראבל, פיתוח נסיעות חכם, המלווה אתכם 24/7 ביישומון אפליקציה, המוצא לכם רופא, מתאם לכם תור, ואפילו משלם במקומכם. כוכבית 5, 4, 3, 2. אתם יכולים להתקשר, אבל עדיף לחפש אותנו באינטרנט. הפניקס סמארט טראבל, פיתוח חכם, בלי לשלם סתם. פרטים גם אצל סוכני הפניקס, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בע"מ. דלתות בבית, בטוח לבריח. רק באוטו דיפו, מבחר מצברי איכות מ-349 שקלים, ופתוח עד 21:00. ברכב סומכים על אוטו דיפו. ברכב סומכים רק על אוטו דיפו. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, אלן ג'וואד, מה קורה? מה נשמע, כבוד גדול. תודה, מה שלומך? נדחה, כן. רציתי לדבר בכמה נושאים. כן. בקבוצה. כן. ככה, אנחנו, בכל משחק שאנחנו מנצחים, כן. לא יודעים לשמוח. יש לנו משהו אחרי המשחק שמשכיח לנו את כל המשחק, את הניצחון. אנחנו בשלושת המשחקים האחרונים ביכולת על הפנים. אבל אנחנו במשחק הזה במיוחד לקחנו את השלוש נקודות וזאת השורה התחתונה שאנחנו מחפשים. לא מעניין איזה 11 פתחו, לא מעניין מי עומד על הקו. אני כאוהד, מה שמעניין אותי זה נקודות. ובסוף העונה לקחת אליפות. לא מעניין אותי, לא שועה, לא עווד, לא רכבית. מה שמעניין אותי זה מי שמפחית על המגרש שירה את דם, אני רוצה את השלוש נקודות. אוקיי. זה מה שמעניין אותי. נכון? זה לא בעודים, זה מה שאנחנו מחפשים. לא מחפשים שחקן, לא מחפשים מאמן. אנחנו מחפשים הקבוצה, מכבי חיפה. זה מה שאנחנו עודים, אנחנו לא עודים שחקנים. וואלה, אני מכיר עודים שחושבים אחרת, אבל בסדר, אתה יודע, כל אחד ואיך שהוא רואה את זה, כל אחד וההסתכלות שלו. דווקא אני מכיר הרבה עודים שכן אוהבים להזדהות עם שחקנים, וכן באים של לראות שחקנים מסוימים. יפה, אתה תאהב שחקן, אבל אתה בסוף אוהד מכבי חיפה. לא, זה בטוח. זה בטוח. עכשיו, כל פעם שאנחנו מנצחים, יש לנו משהו, יש סיפור אחרי הניצחון, שאנחנו לא יודעים לשמוח, לא יודעים מה קורה במועדון. אנחנו לא יודעים, פעם זה שועה, פעם זה עווד, פעם לא יודעים מה. אני דווקא, אני מסכים עם מה שאתה אומר, דווקא אני, אתה יודע, תמיד גיאור אנטמן היה אומר לי זה שמנצחים צריך לדעת לשמוח, כי היה הרבה פעמים שאנשים היינו מצחים משחקים ומתעסקים בשטויות ובכל מיני חרה בצדדים. בגדול אני יכול להגיד לך שאתה צודק במה שאתה אומר, אבל אני היום כאחד שיושב מהצד, וואלה הייתי מאושר אתמול מהניצחון, אבל גם מתפקידנו לבוא ולהגיד מה שאנחנו רואים. זה מה שמעניין, לקחנו את השלוש נקודות, זה מה שאנחנו מחפשים. כן, אבל לפעמים, אתה יודע, אני חייב להגיד לך שבאיזשהו מקום, גם במשחק כמו אתמול שהיה פחות טוב, גם צריך להיכנס קצת לעניין המקצועי, לנסות ולשפר דברים. אתה לא יכול להגיד במשחק כמו אתמול, רק שנייה, אתה לא יכול להגיד במשחק כמו אתמול, אוקיי, הנה ניצחנו, הכל בסדר. אני חושב שזאת תהיה טעות לאורך זמן. צריך גם לעצור, לבדוק מה פחות טוב ולכת ולהתקדם. ככה צריך לעשות לדעת. זה לא בסדר. החלק שניצחנו זה בסדר, אבל איך שהראינו זה לא בסדר בכלל. אז בסדר, זה מה ש... אני אחד מהמאמינים בבלבול. יש איזשהו מאמן, כדורגל, לא סתם ככה עומד על הקדים. עכשיו, יש כמה שחקנים שכבר מעל, לא יודע, יש להם בעיה. אז שילכו הצידה, תן לשחקנים של הספסל. כמו שאירי כבר כמה חודשים, לא יודע, מה הוא עושה במגרש. בל בזכות נתן משחק ענק. נגד מכבי תל אביב בהפסד. זאת אומרת לשנות קצת הרכב, לתת צ'אנס גם לשחקני ספסל. וואלה, מסכים איתך. עכשיו כל הסיפור הזה של עווד. אני אתמול אחרי המשחק נכנסתי לפייסבוק, כל הפוסטים נגד עווד, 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 אז
הלכתי לאינסטגרם, ראיתי את הפוסט שלו. עכשיו אני לא מסכים עם הפוסטים שהשחקנים מעלים, אבל אתה בתור שחקן, אתה רואה את כל האוהדים, רוב האוהדים, 90% מהאוהדים, שאומרים שתעוף תן לי להגיד לך משהו, תן לי רגע להגיד משהו, יש עוד הרבה מאזינים ואני חייב לענות לך על זה. אני, ההצעה שלי לאוהד, לא לקרוא את הדברים, לא לראות, בתור אחד שספג ביקורות מפה עד ירושלים וחזרה 200 פעם, לא צריך להסתכל על זה, צריך להיות מעל הדברים. שחקן כדורגל לא צריך כסף, רק שנייה, תן לסיים, שחקן כדורגל לא צריך כסף פייסבוקים, ושחקן כדורגל לא צריך לקרוא את הביקורות שאומרים עליו. אם זה מפריע לו, אוהד לא צריך להסתכל על זה, אני את הפוסטים האלה לא יכול לסבול. יש לך מה להגיד, פוק למאמן בדלת, תגיד לו מה אתה חושב. אני לא אוהב את זה, עובד, סובל, אני לא מתחבר לכל הדברים האלה. יש לך מה להגיד? תעמוד מול המצלמה, תגיד. אני לא אוהב את הפוסטים האלה, לא מתחבר לזה. אני רחוק מהדברים האלה. אני לא נגד, אני גם, ביקורות זה חלק מהעניין, שתבין. שחקן כדורגל במכבי חיפה צריך לדעת, באים 15,000 לראות, 15,000 אומרים את דעתם. אין מה לעשות, אי אפשר להתאמם, זה מה שיש. אני חייב להתקדם, גבר, עוד משפט, למה אני חייב שאני מלא מאזינים, אני צריך לבד את כולם. מה שחשוב לנו אליפות, ועזרת השם אנחנו ניקח את האליפות. תודה. יש לנו קבוצה חזקה. אוקיי. אנחנו ניקח. תודה רבה לך. תודה גבר, שיהיה לך שבוע טוב. תודה, תודה, תודה. מה קורה מתן? בסדר, מה שלומך יניב? מה המצב? בסדר, מעולה ברוך השם. כן. רציתי לדבר איתך על המצב של הקבוצה. כן. בקופה האחרונה. כן. במשחקים האחרונים פשוט הקבוצה קורסת. אם אתה רואה את זה בחינת הקישור, בחינת ההתקפה, השחקניה, אתה יודע, אנחנו מקבלים סתירות מהפסדים נגד כפר סבא, מקבלים תל אביב, מתוששים, נותנים משחק גדול, ועוד הפעם חוזרים אחורה. זה לא יכול להיות, אתה מגיע לסוף עונה, שאתה צריך להיות במאניטיים, ואתה לא שם. תראה, מבחינת, מתן, מבחינת סבירת הנקודות, אתה שם, באיזשהו מקום, הפער יצטמק, הם משחקים היום, אז אתה שם מבחינת הנקודות. מסכים איתך שמבחינת יכולת, היה אתמול ערב נורא. נכון. לא היה ערב שכדורים. אתה רואה את העומס שלה על הקבוצה, כולם עייפים. אין. ואתה מקבל, זה לא נגיד שאתה מגיע נגד חדרה, ואתה נראה ככה בבית. אתה נראה רע, גם מרקו אתמול הודעה. אתה מחכה לשופט שתך אדום, גם שנותן אדום, נפרק אם היית טוב. תראה, אנחנו לא, אף אחד לא צריך להתנצל על הניצחון הזה, ואף אחד לא צריך לבוא ולהגיד כן הגיע או לא הגיע. לקחת את שלושת הנקודות, קודם כל זה כבר טוב. מפה לבוא ולתקן, תמיד יותר קל לתקן אחרי ניצחונות. אז היכולת לא הייתה טובה, והייתה רע מאוד. למרקו בלבול יש הרבה הרבה עבודה. הוא צריך להוכיח מרקו, אם הוא מאמן שמסוגל לעשות עם מכבי חיפה את הקפיצת מדרגה הזו. ידידי היקר דורון בן דור אומר, אין פה חומר כזה, אין פה קו הגנה. אני רחוק מלהסכים, אני חושב שאפשר גם להוציא מים מהסלע. אפשר לבוא ולקדם את הקבוצה הזו, אני לא הייתי נשען ולהגיד אין את זה ואין את זה, ולחץ ומנטליות, זה לבוא ולעשות הנחות. אני לא אחד שאוהב לעשות הנחות, אני אחד שחושב שמכבי חיפה צריכה לשאוף למצוינות. ופה מרקו בלבול יימדד עד כמה הוא יכול להוציא מהשחקנים שלו. הוא מגיע עכשיו לפלייאוף סופר חשוב וסופר קריטי, ובוא נראה אם הוא יוכל לעשות את הקפיצת מדרגה הזו, כי הכל טוב, הכל יפה, הכל בסדר. אבל פה צריך להתקדם, ובטוב ובבסדר, זה בסדר, זה נחמד. אבל אם אנחנו רוצים להיות נחמדים, נחמדים זה לא במכבי חיפה. המצוינים צריכים להיות במכבי חיפה, זו דעתי. לא דבר שמפריע לי, כן. זה עד שסוף סוף יש לך תפסל שהוא כל כך רחב, כן. ועמוק, ויכול לשנות את המשחק, אז פתאום דור השחקנים שלא טוב להם, עולים עם שד גוף, לא, בגישה לא נכונה, במקום לעזור לקבוצה ולתמוך והכל, שנים לא היה תפסל כזה עמוק, ורחב, וזה מעצבן אותי, צריך. והאוהד עם הפוסט הזה, שהוא הנכון היה איתו בלגן והכל, עכשיו הוא שינה את הגיבור. צריך לדעת, מעבר לעניין הזה. צריך לדעת, גם מנהל חדר הלבשה צריך לדעת להתנהל מול שחקנים. מרקו בלבול צריך לעשות את העבודה הזאת, אבל מרקו אולי צריך עוד אנשים שיעזרו לו גם לנהל את הדברים האלה. אני לא יודע להגיד לך, אני לא נמצא... מתן, אני לא יודע מה הדינמיקה שם בכפר גלים, לא יודע איך הדברים מתנהלים שם על פניו, אני מסכים איתך, וגם אפשר להבין שחקנים שכועסים שלא משחקים. אתה במרוץ כזה כל כך תמוד וארוך ומגיש, אתה צריך את הסבתא שייתן לך את זה. אני חייב להמשיך. תודה, ביי, גבר, שבוע טוב. שר, מה קורה? שלום, מה אני אראה? לא שומע אותך טוב בכלל. טוב, אתה שומע יותר טוב? כן. מה העניינים ככה? מצוין. אז זה, אני רציתי לעלות כביקורת לאותם אוהדים, וגם עכשיו מכבי חיפה בדיוק פרסמה פוסט על זה שהמספרים הם הכי טובים מאז עונת האליפות, והשערים 20 שנה הכי טובים. ואתמול אני... נכון שהמשחק לא היה מי יודע מה, ו... תמיד קשה לפרוץ הגנות צפופות כאלה, אבל לא אהבתי את ההתנהגות של הקהל, שכל מהלך לא טוב, שרקו בוז, והלחיצו את השחקנים, ובכלל אני רואה את האווירה ברשתות החברתיות,
שיש, כאילו שהאוהדים מחכים לכישלון. כאילו, וזאת הסיבה שאני לא הולך למשחקים כבר שנים. קודם כל, אני חושב שאתה קצת מקצין את הסיפור. אני הייתי במגרש אתמול, ואני לא זכור לי של כל מהלך שרקו בוז. אני לא חושב ש... היה את החילוף של מרקו בלבול שהחליף את אורבנטה. אף אחד לא אוהב את זה. אז מה, גם אני ישבתי בעמדת שידור והבאתי את המחאה שלי. אין מה לעשות. קצת כבוד למאמן. סער, שמע רגע, עצור שנייה, עצור. די, בוא לא נתייפייף. בוא לא נתייפייף. בכדורגל שלנו זה מה שיהיה, זה מה שקיים. אני שנים קיבלתי כללות ושנים שקיבלתי שריקות בוז. זה כדורגל. הרגשה מזופתת, אבל מה אתה רוצה? זה מה שיש? זו המציאות. אני נכנס לפייסבוק אחרי המשחק. במקום שאנשים יגידו, וואלה, לא משחק טוב, אבל אנחנו במאבק האליפות, 3 נקודות שמצמנו והפעלנו לחץ על מכבי תל אביב, אז אנשים אומרים, נזרוק את מרקו בלבול, חרא ממש. שמע, זה, אני לא ראיתי כזה דבר. תראה, אני חייב להגיד לך את האמת. אני לא חושב, שהקהל לא רוצה להצליח. אנשים רוצים כן את הצלחת הקבוצה, בזה אני בטוח ומשוכנע. אני כן איתך, אני לא קורא פייסבוקים, לא קורא את כל הדברים האלה, לא אוהב להיכנס לדברים. כל אחד בדעתו צריך לכבד כל דעה של כולם. אני חושב שהקהל של מכבי חיפה כן רוצה להצליח. אני לא יודע אם זה, כמו שאתה מצייר את זה, זה בדיוק ככה. זה העיניים שלך, באיך שאתה רואה את זה, אתה מבין? אבל תסכים איתי שאם ברק בכר או איביץ' היה עושה חילופים מסוימים, או עושה החלטות מסוימות, הביקורת הייתה פחות דרמה. יכול להיות שהביקורת, יכול להיות שהאצבע על ההדק, שר, שנייה, יכול להיות שהאצבע על ההדק, אתה יודע, אנשים יותר קל להם, אני גם רואה פרשנים, אני רואה אנשים, אין מה לעשות, אין מה לעשות. מרקו בלבול יצטרך לדעת לחיות עם זה, בזה מה יש. בחרת להיות מאמן מכבי חיפה, תתמודד. ואני מההיכרות שלי עם מרקו, הוא יודע להתמודד. נכון שכל אחד רוצה פידבקים, כל אחד רוצה חיזוקים. אתה לא יכול לשנות סדרי עולם. כן. עוד דבר שרציתי לגעת זה איציק אהרונוביץ'. שאני כבר רואה כמה מסיבות עיתונאים שהוא לא בדיוק מכבד את מרקו ואל. איך זה בא לידי ביטוי? איך זה בא לידי ביטוי? שאפילו דודו בזק, שאתמול שאל אותו על הצבא של האחד שהיא בצד שמאל, אז הוא אמר לו, אתה לועג לרעש, אתה זה, הוא כאילו מזלזל. אז דודו בזק אמר לו, תשאל את זה עוד פעם בלי זה. שמע, אני חייב להגיד לך משהו. אני במקום מכבי חיפה זורק אותם כל המדרגות, ולא כתב שיכול לא מכבד אנשים. רחוק מאוד ממה שאתה אומר. אני חושב שאיציק אהרונוביץ' מאוד מכבד את מרקו בלבול, מאוד מכבד את מכבי חיפה. איציק, יש לו שאלות, הוא לא אופייניות לשאר הכתבים והפרשנים שנמצאים מסביב. הוא כאילו קורא את הקבוצה, לא שואל שאלות ענייניות. לא נכון. רגע, שר, שנייה, זו דעתך. מה זה שאלה לא עניינית? זה שהוא חושב שססבורי לא מספיק טוב, זה לא ענייני? אני גם חושב שהוא לא טוב. אז מה לא בסדר? שהוא אומר, אתה לועג לרעש, זה בדיחה. אוקיי, זו ידעתך. עיתונאי לא מתנהג ככה, זה נראה כמו עד שבטעות שמו אותו במסיבת עיתונאים. אני לא מקבל כל כך את מה שאתה אומר, זו ידעתך. אני מאוד מכבד את איציק ואת הדעות שלו ואת הדרך שהוא שואל את הדברים. איציק מאוד אימפולסיבי, מאוד אוהב את מכבי חיפה. דווקא מאוד רוצה את הצלחת מרקו בלבול, שתדע לך אם אתה חושב אחרת, אבל אתה יודע, כל אחד ואיך שהוא שומע את הדברים. אני מודה לך, שיהיה לך שבוע טוב, גבר. תודה. שבוע טוב. תודה רבה לך. לואי, מה קורה? בסדר גמור, אני יניב. מה שלומך? בסדר גמור. יופ. כן. כן. אני חושב, אחרי כמה משחקים, שפשוט מאוד אני אומר לך, יניב, שמכבי חיפה גדולה על בלבול. זה המסקנה שלי. אני ניסיתי להתאבק כמה משחקים, כמה שבועות וזה, אבל בסוף נותר, מה שנותר להגיד, שמרקו לא מסדר עם מכבי חיפה. חיפה גדולה על בלבול. כל פעם שחקן או אחר שעושה ברצופים, משחק לו, משחק לו, משנה, הוא יכול להסתדר עם כולם, אבל בלבול, לצערי הרב, מכבי חיפה היא גדולה עליו. שמע, אני חושב שבשבע-שמונה שנים האחרונות מרקו בלבול הוא המאמן שהכי מצליח במכבי חיפה. אפשר להעביר ביקורת, רק שנייה, אפשר להעביר ביקורת מפה עד הודעה חדשה על חילופים, על שיטת משחק, על דרך, סבבה, לגיטימי לחלוטין. מבחינת מספרים, מכבי חיפה נמצאת שאת בגדול. נכון שיש מה לשפר, נכון שיש לאן להתקדם. אני חושב שהשאלה הגדולה ביותר, אם מרקו יכול לעשות את הקפיצת מדרגה הזו ולהוביל את המועדון לאליפות ולאן שצריך. מבחינת נקודות הוא נמצא שם, מבחינת יכולת, נכון שיש משחקים פחות טובים. אבל כאילו מה, אני לפעמים שואל את עצמי, אתה יודע, אני גם בדיסוננס כזה, לפעמים אני... יש ימים שאני אומר, חבר'ה, אפשר לעשות את זה בגדול, ויש ימים שאני אומר, רגע, אנחנו עדיין רחוקים את זה, אבל... אני עדיין מאמין שמרקו כן יכול להוביל את הקבוצה ולעשות את הקפיצת מדרגה הזו. אני רוצה להאמין שזה מה שיקרה, ובוא נבחן את זה עד סוף העונה, אם הוא יכול לעשות את זה, כי אני חושב שהשנה יש הזדמנות טובה. אני מאוד מאמין בקבוצה הזו, דרך אגב, בניגוד למה שהרבה אנשים חושבים.
בוא נראה אם הוא נמצא במקום הזה, בוא נראה אם הוא כמאמן, הוא באופן אישי, משלו, יכול להביא את הקפיצת מדרגה ואת הדברים החדשים, להיות יותר נועז, לקחת יותר יוזמה על דברים, בוא נראה אם הוא שם. אתה חושב שהוא לא יכול? תקשיב, במשחק ביתדי שהיה שם, נפל, בכל ברמטר נפלנו מביתר ירושלים. וזה, אני נחלמתי לראות מכבי חיפה שנבהלת מקונט שהוא... כן, אבל אני חייב להגיד לך משהו, אותם שחקנים גם שיחקו נגד הפועל תל אביב. אפשר גם לדבר על זה שהשחקנים הגיעו כמו שהגיעו. תראה, אפשר, אין ספק שתמיד המאמן בסופו של דבר סופג את הביקורת, אבל אני הייתי שחקן הרבה שנים על המגרש, ואני יכול להגיד לך שהשחקנים שחררו לא פחות משל המאמן ברוב המקרים. יש לנו יניב קטן, עוד יניב קטן במגרש. אני הייתי רוצה, אתה יודע מה הייתי רוצה? ואני אגיד לך איך אני מסתכל אחרי ביתר ירושלים. הרי מרקו בלבול, השחקנים שנמצאים על המגרש, יודעים שהוא קבל ביקורות מפה עד הודעה חדשה, יודעים שהרבה אוהדים לא לטובתו, יודעים שהרבה מהתקשורת לא. אני הייתי מצפה מאחד השחקנים, מישהו, שיעמוד מול המצלמות, ויגיד, חבר'ה, ערב מחורבן שאנו השחקנים. אנחנו השחקנים לא הופענו היום. אנחנו השחקנים לוקחים אחריות על המשחק הזה. למה אין אף אחד גבר שבוא ויגיד את זה? למה אף אחד לא קם גבר? אחרי הפועל תל אביב, כולם רצים למצלמות ולאינסטגרם ולדודה שלי, ואני יודע למי, להוציא ריקודים ולא יודע איך קוראים לדברים האלה וכל החרטות האלה. למה אף אחד לא עמד מול המצלמה ואמר, חבר'ה, תקשיבו, עלינו אותו הרכב, אותו דבר, אנחנו לא בנו למשחק. למה לא? ודורון מדבר איתי על אופי. חלס כבר, לא רואים הצגות. מה שטוב למועד תל אביב לא טוב למועד... בסדר, אבל זה אותם שחקנים. למה אף אחד לא קם אמר, גם לנו יש חלק? ועוד משהו, עוד משהו. כן, יאללה, אני סתם מתעצבן. לוי, אני צריך לסיים, משפט, כן. לא, משפט, משפט אחרון. הקישור של מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, אנחנו נפלנו שם. אוקיי, אוקיי. לוי, תודה. תודה, שיהיה לך שבוע טוב. אליפות קשה, קשה השנה שלנו. אוקיי, לוי, תודה רבה. אני לא מאמין, לא מאמין. וגם התקרית האחרונה עם רפי אוסומו, שדחף אותו, מרקו, זה לא מכובד, וזה לא, זה לא ייתן לנו כלום. לוי, תודה. תודה רבה לך, חברים, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. צ'קה? בוני? צ'וץ'? לא לגעת. בואי לפה. כלב טוב, כן. מתלבטים לקחת גור או כלב בוגר? אוהבים לישון עם הכלב במיטה? יש תינוק בדרך ואתם רוצים להתכונן למפגש ביניהם? כל הטיפים והכלים לחברות אמיתית וארוכת שנים. חבר טוב על הארבע. האזינו לסדרת הפודקאסטים באתר האינטרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה. חברים על הארבע. ביחד איתי גיא בזק וטל ינקו, מאלף ומטפל התנהגותי בכלבים. ג'נרל מלגזות, היבואנית הרשמית של מלגזות פילר בישראל, המספקת שירותי טיפולים, רישוי, השכרה ומחירה בתנאי מימון נוחים. ג'נרל מלגזות, כי באנו לעבוד. כנפה, רק במושבה. סדרות בן גוריון 19 חיפה. כנפה במושבה, תטען, תבין. בפקדון תפוז, הכסף עובד מהרגע הראשון ונהנה מריבית מלכותית. הוא פתוח ללקוחות כל הבנקים, ומתי שאתה רוצה אתה פורש עם כל הריבית שנצברה. סוזי, you're my queen. הרי מגן ולקוחות כל הבנקים. התקשרו עכשיו למקצוענים בהשקעות של מזרח התפחות ושאלו על פקדון תפוז. ועכשיו, בתנאים מיוחדים, כוכבית 8860, למפקידים 50,000 שקלים בהודעה מוקדמת כפוף לתנאי הבנק. גם דלת כניסה מעוצבת וגם ביטחון לתפארת. עכשיו ברב בריח, מגוון דלתות כניסה במבצע. אצלנו בקרולינה למקה ברלין המחיר הוא על כל הקולקציה ולא רק על דגמים נבחרים כמו אצל האחרים. כל קולקציה את משקפי הראייה עם מדשות פרו אופטיק, שני זוגות רק ב-400 שקלים. בהחזר כספים מלא אם לא הסתגלתם למשקפיים, עליי. קרולינה למקה ברלין. כפוף לתנאי הטבה. סופר מגה סיאט 3 Days Awesome Models on Sale. סופר ימי מחירות בסיאט. ארונה, איביזה, אטקה ומגוון דגמים בהטבות מיוחדות. 19 עד 21 בפברואר בכל אולמות התצוגה. סיאט. תחפושות לקטנטנים קונים ב... כאן אלפיים, כאן אלפיים. כמה מחיר צעצוע. די, נמאס לי, כל הבית כביסה. זהו, אמא סיימה להיות המשרתת שלכם. נכון, כי אמא מתקשרת לקלינו שמעניקה את כל שירותי הכביסה תחת קורת גג אחת ועד פתח הבית. קלינו שיגיעו עליכם, יאספו את הכביסה ויחזירו אותה נקייה, רחנית ומגוהצת. קלינו, שיבת ציון אחת, 852-6622, 852-6622. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן!
חזרנו, אנחנו עם תומר, מה קורה תומר? מה העניינים אחי? מה בסדר, קורה? מה נשמע? הלאה, יכול להיות יותר... איפה נעלמת תומר? אני יודע, עובדים קשה, הילד. תהיה לי בריא, תהיה לי בריא. מה קורה? אני איתך גבר, כן. תקשיב, אני אגיד לך משהו, אתה יודע, אנחנו שנים מכירים. תקשיב, כן. מבחינת כדורגל, מכבי חיפה, אני לא, השנה אני בכלל לא מאמין שיש לנו בכלל מה לדבר, אליפות משני סיבות. אוקיי. הגנה של מכבי חיפה מאוד בינונית ומטה. כן. וצריך להגיד את האמת, המגינים לא מספיק טובים, הבלמים לא מספיק טובים. זה לא בלמים שיכולים לשדרג את מכבי חיפה. משחק ההגנה של מכבי, קודם כל אני לא חושב, גם סן מנחם, זה לא המגן השמאלי של מכבי חיפה. לא יכול להיות שמגן שמאלי, גם נגד מכבי תל אביב, גם נגד ביתר ירושלים. המון... הנה, אתמול הוא לא היה צריך לפתוח בהרכב, אבל ליאו, אם אני לא טועים, זה השם שלו, נפצע בחימום. תקשיב, אני אגיד לך יותר מזה. כן. המון שחקנים, אני אומר בדגש, המון שחקנים. משמעותיים במכבי חיפה שאמורים לתת קפיצת מדרגה במכבי חיפה. כן. לא משחקים כבר 8-9 משחקים. רואים את זה. מכבי חיפה, תקשיב, מכבי חיפה מנצחת. בוא נגיד את האמת. הרבה על יכולת אישית, פחות יכולת קבוצתית. המון דברים של יכולת אישית של שחקנים שעושים את זה בכמה דקות. לעומת יכולת אישית, אני יכול לתת לך שתי משחקים שבהם מכבי חיפה שיחקה יכולת אישית, זה היה נגד הפועל תל אביב. נגד הפועל באר שבע, ששם באמת היה משחק לחץ, משחק צירופי, כן. משחק שבא מהאגפים. אי אפשר לשקר לאוהדים, האוהדים לא מטומטמים. נכון. אין, תקשיב, כדורגל זה לא משחק של המצאת המאה. אז מה אתה עושה, תומר? תן פתרון. אני לפי דעתי, הפתרון, אתה יודע, מי שנתן את הפתרון זה היה בקולבו, שבוע שעבר, מי שקרא, מה? היה שם את אבני שנתן שם, שבמכבי חיפה עושים הכל, להתעסק בירדן שבוע וכל מיני דברים. אני, אתה יודע מה, מפליא אותי גם, אני אתן לך פתרון. תן פתרון, הוא בוא, דבר איתי פתרון. בוא נגיד את האמת, מי שיכול לעשות את השדרוג באמת משמעותית למכבי חיפה, כן, הוא נמצא על המדף וקוראים לו ברק בכר. שתיים. למה אתה בטוח? תן שתי סיבות. בוא אני אתן לך שתי סיבות. תן. הוא עשה את זה בהפועל באר שבע עם אלישה, שאלישה לא הצליח להקפיץ אותה מדרגה, הוא בא, ובאמת, שלא האמינו, נתן שלוש אליפויות לצור. יפה, לצור. אוקיי, מה עוד? עוד סיבה. עכשיו עוד סיבה. ברק בחר יודע לתת לשחקנים להתבטאות על המגרש. הוא לא חוסם אותם. לא יכול להיות מצב שמוחמד אוואד, תקשיב, הוא שחקן פנומלי, הוא שחקן מעולה, הוא חלוץ סופק. עד לפני שנתיים, מוחמד אוואד היה בין ה-50 הצעירים, וזה היה במגזין באירופה של פיפה, שיעשו את הפריצה. מרקו בלבול הרג את מוחמד אוואד. מישהו זוכר למוחמד אוואד כמה פעמים הוא הציל את הפחד של מרקו שנה שעברה עם איזה שערים? איך יכול להיות שחלוץ כזה ככה הוא מחבק מוחמד אוואד? ירדן שואה הוא צריך לעשות לו סדרת חינוך? רבק תן לשחקנים להתבטא ולשחק. לא יכול להיות מצב ששחקנים, תקשיב, לא ילחצו, לא יהיה משחק לחץ, לא יהיה משחק אגפים, לא יהיה משחק צירופים. לא יהיה יצירתיות במשחק. תהיה לי משחק אחד שהיה שם יצירתיות. יניב, אתה היית במספיק קבוצות, במספיק סגלים של מכבי חיפה. שתומר, שמע, אתה אש. לא עלית מזמן לשידור, באת בגליץ' היום. יאללה, אני לא יכול להפסיק אותך, תמשיך. אבל אני אומר לך את האמת. אתה זוכר שהיית בן 20, לקחת אליפות עם גרנט. גרנט היה פסיכולוג של שחקנים. השחקנים שיחקו, היה לך שחקנים שלחצו, נלחמו, היה אכפת להם מהדקה הראשונה. זוכר את ה-4-0 שחטפנו מקריית גת? שבוע אחרי זה דפקנו להפועל תל אביב 3-0. כן, שם, כן. שם היה גם הסוויץ', ומאז דרסנו את הליגה. אתה יכול עכשיו לבוא ולהגיד לי שמכבי חיפה, תראה כמה הבדלי רמות יש במכבי חיפה בקטע של מחציות, בקטע של משחקים. לא יכול להיות שקבוצה... זאת אומרת, גם זה שמכבי חיפה אחרי שנים בצמרת, אתה לא מספיק לך ואתה חושב שצריך לעשות שינוי. אחי, זה לא קשור לצמרת, תקשיב. מכבי חיפה תישאר מקום שני. היא לא צריכה להיות מקום שני. אתה יודע, מרוב שהקהל, תקשיב, מרוב שאנשים אוכלים את עצמם, הם מתוסכלים 9 שנים. הם מתוסכלים כבר 8-9 שנים, שהם מוכנים, אתה יודע מה, להתפשר. העיקר שיראו משהו. טוב. אבל אני לא רואה את מכבי חיפה.
תקשיב, אתה נהנה לראות אותם משחקים? בהרבה משחקים. אם אתה אומר לי, תקשיב, לא, לא, יש הרבה משחקים שלא, אתמול אף אחד לא נהנה מהמשחק, מה זאת אומרת? חל משמעית, צריך להגיד את האמת. מה, ככה נראה קבוצה, שעוד אחרי שהרחיקו לקבוצה שחקן, במקום להסתער עליהם... תומר, הנקודה שלך ברורה בצורה חד משמעית, כל ברור, עלית אחת קטר, כן, יאללה, משפט, משפט. עזוב, זה גם בא מלמעלה, איפה פאק עניין כאלה שחר? איך יכול להיות ששחקן כמו אלי מוחמד לא משחק במכבי חיפה? הוא היה על המדף, ריבונו של עולם. במכבי חיפה הם מביאים בעברות חופשיות, לא? מעדיפים בעברה חופשית, לא רוצים להוציא כסף, נראה לי. הם לא רוצים להוציא כסף, ברור. תגיד לי, איזה שחקן היום? תומר, תגיד, למה אתה כועס, אבל תומר, אתה נשמע לי... אני אגיד לך למה. אתה בטירוף. אתה יודע, הם צוחקים, המערכת של מכבי חיפה, ואתה יודע גם את האמת, ואתה יודע מה קורה שם, הם צוחקים על האוהדים, הם מצפצפים על האוהדים. מה זה עברה? מה זה שחקנים בעברה? אני לא מבין. תקשיב, שחקן בינוני היום, כן? היום בינוני מינוס עוד, כן. הוא יכול לשדרג, הוא בין מיליון למיליון וחצי יורו. תומר, היום, שמה. אם אתה רואה את היום אתה רואה את ההגנה של מכבי חיפה, זה בדיחה. תומר, צריך לסיים. די, התוכנית נגמרת. מה? הוא ה-52. זה מתפקד. אני מבין אותך. אני לא רואה את... תקשיב, אתה כן, לא יכול... יאללה, משפט, תומר, כבר 2:52, צריך לסיים, כן. לפי דעתי, יאללה. דעתי, כן. לפי דעתי, באמת, יש לו על המדף, וגם איציק אמר לך את זה בתוכנית ששמעתי, יש לך על המדף את הבן אדם שיעשה את השדרוג. לא יכול להיות שאתה מחבס שחקנים כמו הוואד וזה. תומר, תודה. די, אני חייב לצאת, אנחנו חייבים לסיים. אני מודה לך, אנחנו פה כל השבוע, זמינים, מתי שאתה רוצה, בן פורת זמין. תודה, תומר, תודה. ביי, אחי. בא בגליץ' הבן אדם, אה? בלעות היום. נחת? נחת עכשיו 40 דקות? אה? יופי, אני שמח. מה קורה, תגיד? בסדר גמור, בסדר גמור. אולי יש, תגיד אותם. אני חייב להגיד לך משהו, אתה יודע, כל האוהדים לאותים, כועסים, הם קמים מלא הודעות, היו כל כך הרבה שגם לא הספקנו עוד לשידור, היום קודם כל אני מתנצל, אני משתדל לעשות פה את המקסימום, היום כל כך הרבה זמן, בנטו אנחנו איזה 45 דקות, משתדלים לעשות את המקסימום, אבל תראה מה זה, אחרי כל כך הרבה שנים. שמכבי חיפה בצמרת, ובאמת 3-4 מהיריבה שמשחקת היום מהמוליכה, תראה מה קורה, תראה איך הכל גועש, הכל סוער, הכל בטירוף, זה פשוט לא יאומן. אפשר לדבר על היכולת שהיא לא טובה בחלק מהמשחקים, סבבה, אבל אתה שם לב, לפעמים אני שואל את עצמי את השאלה הזאת, כאילו, מתי באמת נשב פה רגע לרגל? ונגיד, וואה, אני חושב שזה חלק מהספורט בסופו של דבר, שמנתחים כל משחק לגופו. כן, אבל אתה מרגיש פה את הכעס, אתה מרגיש את מול השחקנים ירדו מוחזבים. שבסוף העונה, בסוף העונה, אולי יהיו יותר רגועים. אתה יודע, תלוי מה יהיה התוצאה הסופית, אבל אני חושב שגם נסיים במקום השני, אני לא אומר שזה טוב, אבל אני חושב שגם נסיים במקום השני, עדיין אנשים טיפה יותר רגוע. היום, אתה יודע, זה לעד של אחרי משחק אנחנו שומעים, וכל פעם זה צץ בדרך כלל הביקורות האלה אחרי משחקים, ו... צריך לחיות עם זה פשוט. בדיוק. מי מתקשר לך בשעה כזו? חבר שלא יודע שאני עובד. הוא חושב שאני נח. איזה שיר. מדהים. שיקעקוע של השיר, אתה יודע. אני יודע. שיקעקוע על היד. איזה שיר. טוב. אתה בכללי אוהב את ליאור נרקיס. מאוד. הוא היה בחתונה שלי. כן, אני יודע. אבל זה היה מזמן. בואו, איזה עתיק אני. בואו, אני עשו כבר איזה 15 שנים. יש לך בן כמה רום? רום שבריא ב-13. בבקשה. וואו, רום גם בן 13, כמה 12, ג'ינג'י סוף מרץ בן 5, אני חייב עוד ילד. זה, מכל השיחה הזאת... אני חייב עוד ילד. חלום שלי, אתה יודע. כדי שמיטה... היא לא רוצה. לא, לא מול ילד. תשכנע אותה. חלום שלי עוד ילד, היא לא רוצה. לא מוכנה לשמוע אפילו. אני מאמין שאתה תשכנע אותה. לא, היא לא רוצה, אין לי מלדבר. אין לי מלדבר. טוב, מיטה, אם את שומעת, תתעוררי. כן, היא לא התקשרה היום. תתעוררי. כנראה היא לא שומעת. לא, היא משפצת משהו בבית. קראתי את הווילון, ניקנת הווילון חדל. חלום שלי עוד ילד, בן. טוב, בוא נראה. טוב, חברים, אנחנו צריכים לסיים אחרינו מגה. יש לך עוד משהו הכנת? לא. מה זה כל ההודעות האלה? לא, לא. לא בסדר. אחרינו מגה מיקס, אנחנו נהיה פה גם מחר, נתראות חברים, ביי. היינו ילדים כשעוד הכרנו, וכמו החלום.